מה המצב, בני אנוש? מה העניינים? כל העיר יושנת, חברים. העיר יושנת. כל העיר, יש לי שיר כזה. כל העיר יושנת. דני אסנו, ניגענו ביחד. ניגענו ביחד את השיר הזה גם לדעתי. אני מצפה ממך. מצפה ממך. ומה זה התקף עברית תקנית הזאת פתאום? שנפל עליך ועל חבריך. ועל מקריך ועל ידידיך, שנאמר, האם אתם לא מאדר פאקרס כמוני? אז מה קרה? מה נסגר? ונאמר, אוי, יא.